אומרים לנו שדמוקרטיה זה שלטון הרוב. בעצם, שלטון העם באמצעות הכרעת רוב. 5 מילים בסך הכל. שלטון העם באמצעות הכרעת רוב. אז זהו שזה לא כל כך פשוט. תנסו רגע להגדיר כדורגל ב5 מילים. בעיה? משחק של קבוצות על דשא? לא. כדורגל זה כנראה יותר מורכב מזה. אז מסתבר שגם דמוקרטיה זה יותר מורכב משלטון העם באמצעות הכרעת רוב. דמוקרטיה זה כמו שולחן משונה כזה, שיש לו 5 רגליים. הגנה אפקטיבית על זכויות אדם, כי אחרת זה עריצות הרוב, כי בלי הגנה על המיעוט הרוב יכול לפגוע בו. 2, בחירות חופשיות, וזה כמובן אומר שחייב להיות פלורליזם של דעות. ומעבר חופשי של דעות, ותקשורת חופשית, כדי שנדע איך לבחור ובמי לבחור. 3, הפרדת רשויות. ולא כדי שיהיו לנו רשויות שלטון סתם כך, אלא כדי שלאף רשות לא יהיה כוח בלתי מוגבל. 4, שלטון החוק. כדי שכולם יהיו כפופים לחוק, ולא יהיה אף אחד מעל החוק, ויהיה גם מי שישמור על כך שכולם כפופים לחוק. 5, רשות שופטת עצמאית, כדי שתבטיח את שלטון החוק ואת ההגנה האפקטיבית על זכויות האדם. 5 רגליים. אלה דרישות המינימום של משטר דמוקרטי. פחות מזה, דמוקרטיה זה לא. ועוד מילה אחת על הצעות לוין רוטמן. פסקת התגברות הם רוצים. זה שובר את הרגל של ההגנה האפקטיבית על זכויות אדם. ביטול עילת הסבירות, אומרים לנו. יועצי משפטים כמשרות אמון. שניהם שוברים את הרגל של שלטון החוק. ושהעליון לא יוכל לבטל חוקי יסוד. זה כמובן שובר את הרגל של הפרדת הרשויות, כי הכנסת תוכל לחוקק מה שהיא רוצה. ולקרוא לזה חוק יסוד. ופוליטיזציה של בחירת השופטים. מה ששובר את הרגל של הרשות השופטת העצמאית. זו לא רפורמה. זה ריסוק הדמוקרטיה.